שבוע טוב לכל המאזינים, מוצאי שבת, פרשת והקהל, פרשת שקלים, שבת פרשת שקלים. אנחנו בתיקון שלישי של הרמח"ל. הרמח"ל כותב, קודם כל, קודם כל התיקון השלישי הוא בא לדבר על מסירת נפש עבור השכינה. מה שעשה משה רבנו, מה שעושים עם, עם ישראל עבור השכינה. ומה השכינה בעצם עושה עבור עם ישראל, כיצד היא מגינה על כלל ישראל בגלות. אז, לכל היד החזקה, הרמח"ל עושה 70 תיקונים מבחינת אה, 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 אור חוזר. והוא מדבר תמיד על הפסוק האחרון בתורה, ולכל היד החזקה ולכל המורה הגדול. אשר עשה משה לעיני כל ישראל. הוא מפרש אותו ב-70 תיקונים. אה, כמו שרשב"י מפרש את הפסוק הראשון, בראשית, ב-70 תיקונים, הוא עושה את ה-70 תיקונים של הזוהר, של רשב"י, כך באור ישר, אה, באה הרמח"ל להשלים את זה באור חוזר, מבחינת משיר, בן דוד, משיר בן יוסף ומשה רבנו, כאשר אה, רשב"י עושה את זה מבחינת אברהם, יצחק ויעקב, שלושת האבות. זה לפסוק ולכל היד החזקה, וזו השכינה בגלות. כן, והמורה הגדול, זה בזמן של גאולה. אז אנחנו רואים ששני הדברים האלה, גם זמן הגלות וזמן הגאולה, אשר עשה משה לעיני כל ישראל. מה זאת אומרת? את כולם תיקן אותם משה רבנו הרועה הנאמן, לפיכך אשר עשה משה. למה כתוב בפסוק אשר עשה משה? משה רבנו תיקן לא רק את, את, את הזמן הגלות. הוא ידע שיהיה זמן גלות, אבל הוא תיקן כן, גם כן את זמן הגאולה אחר כך, העתידית. אז בזמן הגלות זה יכול היד החזקה, וזמן הגאולה, זה כן, המורא הגדול, זמן הגאולה, שכל התיקונים צריכים לשכינה בכל דור ודור. צריכים לעשות תיקונים כדי להוציא את השכינה מן הגלות, לאוקמה מאפרה, לעילוי שכינת עוזנו. ואת כולם תיקן אותה משה רבנו הרועי הנאמר, לפיכך אשר, כתוב בפסוק אשר עשה משה לעיני כל ישראל. כשהשכינה בגלות נאמר בה, נפשי בתוך לבאים השכבה לו הטים. זה פסוק בספר תהילים. בא רמחה לבאר את הפסוק הסתום הזה. הוא בא ואומר, מה זה כתוב על השכינה כשהיא בגלות של נפשי בתוך לבאים, אז בתוך לבאים אלו שרי העמים שיושבים כל אחד על עמו לשמור אותו כאריה. מה זה לבאים? לשון לביאות, לבאים. <laughs> הוא, הוא, הוא כותב את זה בשון זוכר, כן? לביאות. Uh, כל, כל שר שומר את האומה שלו כמו אריות, כמו אריה גיבור וחזק. והשכינה מתלבשת בגלות באותם השרים של שרי האומות. מה זאת אומרת? אנחנו תכף נבין למה. השכינה מתלבשת בתוכם, בתוך שרי האומות. למה? ממש לשמור על ישראל. מה זאת אומרת? היא נמצאת בתוך שרי האומות כדי ששרי האומות לא, לא יוכלו, הרי אף בארץ אויביהם לא מאסתים ולא גאלתים לכלותם להפר בריתי איתם. גם הקדוש eh, ברוך הוא הבטיח לעם ישראל שגם בגלות הם יישמרו והם לא יושמדו אף פעם, כן? אף בארץ אויביהם לא מאסתים ולא גאלתים לכלותיו נפר בריתי איתם. הקדוש ברוך הוא לא מפר את הברית והוא שומר על כלל ישראל, על עם ישראל, איך? השכינה מתלבשת בשרי האומות ולכן הם לא יכולים לעשות מה שהם רוצים. וכשהם רוצים להרע לישראל אז השכינה פועלת בתוכם כדי להציל את כלל ישראל. זה מה שהוא אומר, זה מה שכתוב, ממש לשמור את ישראל, לפיכך בתוך לוואים, כן, אז זה בתוך השרים. אשכבה לא התים, מה זה אשכבה לא התים שכתוב בפסוק? אז בא רמחלה מסביר, אשכבה לא התים זה הסמך מ' ואשתו, הל"י ל"י ת', שקיימים כן, תמיד בכל שר ושר. אז באמת, גם הסמך מ' וגם אשתו נמצאים בתוך כל שר ושר של שרי אומות. והשכינה יורדת ונכנסת גם כן בזמן הגלות בתוך אותם הסרים, והיא אשכבה לוהטים, היא בתוך, היא שוכבת עם הלוהטים, עם הסמ"מ ה... ה... והלילית, כן? לוהטים כאש, חשוכה וחזקה. מי זה הסמ"מ ו... ואשתו? אבל השכינה נכנסת גם כן, אשכבה בגלות. נאמר בה על משכבי בלילות, מה זה על משכבי בלילות? שתי לילות. איזה שתי לילות, בעיקרון כל הגלויות מתחלקות לבחינת ישמעאל ואדום. לכן זה תמיד זה נקרא רומי רבתא ורומי זעירתא. רומי רבתא זה כביכול הנצרות ותרבות המערב, רומי זעירתא זה ישמעאל. למעשה, שבוע טוב לכולם. כן, אה, כן. שבוע טוב לך, יחיאל. אה, על פנים, אשכבה בגלות שנאמר בה על משכבי בלילות. אז איפה נאמר על משכבי בלילות? בשיר השירים. אלו שני לילות, רומי גדולה ורומי קטנה. שם השכינה שוכבת בתוך השרים של שרי האומות כדי לשנות את מחשבתם הרעה, כדי להגן על ישראל שכאשר הם מנסים לעשות משהו כעלילית הלילית והסמך מהם מתלבשים בהם. והם מסיתים אותם נגד כלל ישראל, לקטרג על ישראל. באה שכינה ופועלת בגבורה כדי להציל את כלל ישראל. כללות כל האומות הטמאות, כן? אז זה רומי רבתא ורומי זעירתא, זה שני הלילות. כן? משכבי בלילות, השכינה שוכבת בגלות, בתוך אותם מסרים, שני לילות, רומי, רומי גדולה ורומי קטנה, כללות כל האומות הטמאות. מה שישמעאל והאדום זה כללות כל, ה, כל הגלו, הגלויות. ביקשתי את שאהבה נפשי, ביקשתי ולא מצאתיו. מה, מה זה שהמשך הפסוק בשיר השירים, ביקשתי את שאהבה נפשי, ביקשתי ולא מצאתיו? בגלל שהקדוש ברוך הוא, אומר הרמח"ל, הוא הסתתר למעלה. יש את השכינה ויש את הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא, הוא מסתתר למעלה, כביכול מסתתר מהשכינה, כי השכינה היא בגלות. והסיטרא אחרא היא מחיצה מפסקת. היא כמו ענן, כמו העננים העבים שהם מונעים את אור השמש מלהאיר על הארץ, אותו דבר גם כן, הסיטרא אחרא היא כמו מחיצה כביכול בין, אה, אה, ש, שמנסה להפסיק בנקוד שבריך ושכינתה. לפיכך ביקשתי ולא מצאתי. ולכן השכינה כביכול מבקשת את הקדוש ברוך הוא וכביכול הוא לא מוצא את זה. אם יש בישראל אלו ההולכים בתפילה לבית הכנסת, כאשר יהודי הולך בתפילה לבית הכנסת, הוא גורם לקדוש ברוך הוא להתקרב אל השכינה. הוא בעצם משבר את המחיצה. הוא גורם לקדוש ברוך הוא להתקרב אל השכינה. באותו זמן כתוב, דירשו השם בהימצאו, דירשו הוויה בהימצאו. קראו בהיותו קרוב. מתי? כאשר יהודים הולכים להתפעל בבית הכנסת. מתי הוא קרוב? אלא בזמן שקוראים לו בבית הכנסת, שמתפללים בבית הכנסת, שכתוב קרוב אדוני לכל קוראיו, כך כתוב בספר תהילים. אבל זה דווקא אם התפילה נאמרת ברצון הלב. קרוב אשר לכל קוראיו לכל אשר קראו הוא באמת. כן? אז הקדוש ברוך הוא אה, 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 קרוב לכל כוחה. ואם התפילה הזו, אז, אז על ידי זה מקרבים את קודש הבריכו לשכינה. וכביכול המחיצה המפסקת שהיא עשית רעך, כאילו, אה, אה, לא, לא יכולה לחצוץ ולא יכולה להפריע. ואם התפילה לא נאמרת ברצון הלב, אלא מה, האנשים אומרים את התפילה מהשפה ולחוץ. נאמר בה, קרוב אתה בפיהם ו... ורחוק מקהילותיהם, כמו שכתוב בנביא ירמיה, פרק י"ב, פסוק ב'. לפיכך, לכל אשר קראו באמת, באמת ולא בשקר. ומי שסומך גאולה לתפילה, כן, מי שסומך גאולה לתפילה, זה בדרך כלל הרעיון של לסמוך גאולה לתפילה, זה גם הרעיון של להתפלל על הגאולה. כן? כי הוא סומך גאולה לתפילה, כן? ברוך אתה השם גאל ישראל, כן? ואז הוא מתפלל כביכול כדי לקרב את הגאולה. מי שסומך גאולה לתפילה, נאמר בו קרוב אדוני לכל קוראיו. ואם לא, אז מה כתוב בו? כן? אז, אם הוא לא סומך גאולה לתפילה, אז כתוב ביקשתי קשתי ולא מצאתי. כן? אז קומנה ועשרה בעיר, זה כמו שכתוב בשיר השירים. לפיכך, מה שכתוב, אשכבה לא התאים, אשכבה ודאי, השכינה שוכבת. למה בגלות היא מוחבאת, היא נמצאת בתוך בגלות, שכינתה בגלותה. איך כתוב, פתח אליהו, אליהו נביא. אנת חשיבה דמי עמד התחרות בית מקדשה, דהלנה בבית הדילי. את כנסת ישראל, את, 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 אתם עם ישראל חשבתם ש, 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 שאני השכינה כן... עד <אנת> חשיבה דמיון יתחרר בבית את מקדשא דהלנא בבית הדלי שאני, הקדוש ברוך הוא, עליתי בבית שלי לאו <קדש> האחי, אלא, כן, כל זמן שהיה משרד בגלות, שכינתה בגלותה גם כן, הקדוש ברוך הוא גם כן במסתרים, בגלוי, כביכול רחוק מהשכינה, אבל במסתרים הוא מזין את השכינה, את הפנימיות, הכל מתוקן, רק מבחינת החיצוניות זה לא נראה כך. לפחות יש כבה לוהטים, לא מה זה, מה זה שכבה לוהטים? לא השכינה שוכבת עם הלוהטים, כי מה זה לוהטים? לא זה מבחינת אש, זה כאילו עלילית ועשית רחה ואשתו. ובכן, השכבה ודאי. כמו שנאמר, כי עתה לעפר אשכב. בני אדם שניהם חנית וחיצים. זה למטה... באילו האומות, כן? בני אדם, הכוונה היא, מה שכתוב בספר, בספר איוב על בני אדם ששיניהם כחנית וחיצים, זה אה, בני אדם למטה. אה, כי השכינה נמצאת בתוך השרים של האומות, אבל למעשה שרי האומות, אבל אה, למטה, האומות עצמם, הם אה, מחדדים את אה, פיהם כחנית וחיצים אה, נגד עם ישראל. וכדי להינצל מהם, מתחזקת השכינה בזרוע שמאל על ידי כוח הגבורה שבה. כן? להציל עצמה, כן, מידי הקליפות, ולהציל את עם ישראל יחד איתה, את בניה של, של, בניה של השכינה. לפיכך, זה מה שכתוב, לכל היד החזקה זה בחינת השמאל, זה מבחינת היד החזקה, מבחינת הגבורה. שהשכינה פועלת במידת הגבורה כדי להציל את עצמה בזמן הגלות ואת בניה, את עם ישראל. שאז נאמר אלוקים, שזה מידת הדין, מידת הגבורה, כן? בפימו. מה זה אלוקים בפימו? אלוקים הרס שינמו בפימו. זה מה שכתוב. מה, מה אומר הפסוק שם אלוקים הרס שינמו בפימו? אלוקים הרס את השיניים שלהם בפיהם. אמר בפינו, אלא כשישראל נמצאים בתוך אילו האומות שהם כמו דובים וכולם חיות רעות והם נוטלים את עם ישראל בפיהם בין שיניהם ורוצים לטחון אותם, את עם ישראל אז מתחזקת שם בפיהם השכינה מבחינת גבורה ודאי שזה אלוהים שהורס להם לאותם אויבי ישראל, או את השיניים, לפיכך, הרס שינמו בפימו. זה מה שכתוב בספר היאור. ואם תאמר, באיזה כוח נעשה זה? על ידי מה באמת נעשה, נעשה אה, אה, הכוח הזה שבה שכינה באמת יכולה לבוא ולפעול אה, להרוס שינמו בפימו? ואלה, ואיך היא יכולה לפעול במידת הגבורה כדי להציל את עצמה בשכינה את השכינה ש... בזמן הגלות ואת אה, נידע סמ"ם ואשתו, וה... וה... ל"י למדיד, ל"י ת"ו ואת עם ישראל. אז זה מה שכתוב בהמשך הפסוק, מלטעות כפירים נטוץ, נטוץ הוויה. זאת אומרת, י"ו, שזה שם הוויה, שזה הקדוש ברוך הוא, הוא הכוח, הוא נותן כוח לשכינה. זה הוויה, שם קדוש. דהיינו הקדוש ברוך הוא עצמו הוא ששומר את השכינה והשכינה התפקיד שלה שהיא שומרת את ישראל. אז השכינה נמצאת בתוך אותם שרים אבל ואז באמת היא פועלת לש, לשמור את ישראל, את עצמה גם כן אבל מי שומר אותה זה הקדוש ברוך הוא זה שם הוויה שהוא בעצם מחובר אל השכינה כן? לפיכך, כי גבוה מעל גבוה שומר, כי יש לנו את השכינה ששומרת על כלל ישראל, וגבוה מעליה, גבוה מעל גבוה, זה הקדוש ברוך הוא ששומר על השכינה, ששומרת על ישראל. גבוה מעל גבוה שומר, וגבוהים עליהם. וישראל ששומרים את התורה, תורה, מצוות עשה ומצוות לא תעשה, מה הם גורמים בכך? נאמר בהם, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, כמו שכתוב בספר דברים, תראה. ד' פסוק ט"ו, כלומר, על ידי שעם ישראל שומרים מצוות עשה ומצוות לא תעשה שסה, לא תעשה ורמח מצוות עשה, הם גורמים לשכינה לשמור עליהם. הם, בכך הם גורמים שהשכינה תשמור עליהם. ואם לא שומרים את התורה, אז מה כתוב? כרמי שלי לא נטרתי. עם ישראל נקראים כרם, השם. אז כרמי שלי לא נטרתי, שכביכול גם השכינה כיכול לא... פחות שומרת את עם ישראל. הגם ששמירה ראשונה היא מהוויה, הרי השמירה הראשונה היא מהקדוש ברוך הוא, כן? והקדוש ברוך הוא שומר את השכינה, והשכינה שומרת את עם ישראל. אבל, כן? אבל השמירה כולה היא מכוח הגבורה של הגבורה, אלוקים, שזה מצד השכינה, שהיא מצד אלוקים. כך השכינה נקראת אלוקים, ואילו הקדוש ברוך הוא נקרא שם הוויה. י"כ ו"כ, כן? אז לכן, אבל עיקר השמירה על עם ישראל זה מצד שם אלוקים, מצד הגבורה, שזה היד החזקה, ומה שכתוב, אשר עשה משה לעיני כל ישראל, אז למה זה כתוב? מכיוון שמשה, הרועה הנאמן, התקין הדבר מההתחלה לזמן שיצטרך. מי שהתקין את זה, משה רבנו התקין את העניין הזה, שהשכינה תתחזק במידת הגבורה כדי להציל את ישראל בזמן הגלות. הוא עשה את התיקונים האלה. ואם תאמר, מתי התקין הדבר? מתי התקין משה רבנו את התקנה הזאת? אלא בזמן שכתוב, ועתה הגדלנה כוח אדוני. מתי זה כתוב? כתוב בבחירת המרגלים, כאשר הקליפה באה לקטרג על עם ישראל. כן? זאת אומרת שבגלל חטא המרגלים, ובאותו זמן חטא המרגלים, קמה הסדרה לקטרג כנגד השכינה. ולמעשה אלה כביכול לנתק או לחצוץ בין השכינה לקדוש ברוך הוא. עד שכביכול נחלשו הכוחות העליונים, וכביכול לא, לא יכלה השכינה לפעול בגבורה. ומשה עמד בתוקפו לחזק אותה, כן? לפיכך הגדלנה כוח אדוני, איך הוא כביכול מגדיל את כוח השכינה. במה? במה עשה משה שבכלל הוא יכל לתת, לתת עוז לשכינה, אלא שמסר נפשו למות בעבורה. כן, משה רבנו מסר נפשו למות בעבור השכינה, ללכת בתוך אלו הקליפות הקשות ולעקור אותן ממקומן. וזה סוד מה שכתוב, זה, זה אשר עשה משה לעיני כל ישראל, שכבר משה תיקן את היד החזקה וכל המורה הגדול, גם את זמן הגלות וגם את זמן הגאולה. כי משה רבנו הוא הגואל הראשון, לא מתחיל במצווה, אומרים לו גמור, ומה שהיה הוא שיהיה. זה, כן, ראשי תיבות משה. אלא מה? מכיוון שתחת אשר, מה שכתוב בפרק ישע נ"ג, תחת אשר הארע למוות נפשו ואת פושעים נמנע וחטא רבים נשא ולפושעים יפגיע זה נאמר על משה רבנו שמסר נפשו מנגד כאשר הוא אמר מכן הנה מספרך אשר כתבת מיד אחרי חטא העגל וגם אחרי חטא המרגלים גם כאן שהוא מוסר נפשו וכדי לבטל את הקטרוג הוא אומר מה למה אמרו, הגו... למה אמרו מצרים כי ברעי הוציאם, להרוג אותם בערים ולחורתם על פני אדמה? מוסר נפשו על כלל ישראל אה, ב... ב... כדי ל... גם ל... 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 ללכת לתוך הקליפות והקשות ולעקור אותם ממקומם וזה מה ש... זה הסוד של מה שכתוב תחת השרהר על המוות נפשו ואת פושעים נמנע אה, ואוכי את רבים נעשה ולפושעים יפגיע מה שכתוב לכל המורה הגדול אז עד עכשיו, עד עכשיו דיברנו על זה שרבנו תיקן את, ה, את, ה, את, ה, את העניין הזה שהשכינה תתחזק במידת הגבורה כדי להציל את עצמה בזמן הגדול ואת כלל ישראל, אבל אה, מה זה לכל המורה הגדול אמרנו זה זמן הגאולה, גם את זה תיקן משה רבנו. מזמן הגאולה, מהו מורה גדול? אלא בזמן העתיד שכתוב ויראו גויים את שם הוויה, שם השם, כמו שכתוב בתהילים. כן, פרק מזמור קב, פסוק טז, וזה סוד מורה גדול, זה גילוי שכינה. כמו שכתוב על פי ההגדה של פסח, שמורה גדול זה גילוי שכינה. שאז נודעת השכינה בכל כוחה, בכוחה העליון. למה? כיוון שאז יש גילוי ששם הוויה, שלא ייכנף עוד מורך, ויהוא עיניך רואות את מורך, ששם הוויה מתגלה. ומאיר את השכינה במלוא העוצמה, לא במסתרים. והכל פוחדים ממנה, מהשכינה, והכל, כל המצבים האלה, כל, ה, כל זה התקין משה רבנו בתיקונים העליונים לכל ישראל. כאן, עד כאן דברי הרמח"ל, אבל כאן מתגלה לרמח"ל מתת המלאך, השר הגדול, ירד, פתח ואמר, רבי, רבי, ודאי שבגלות הקדוש ברוך הוא רחוק מהשכינה, כמו שנאמר, מרחוק השם נראה לי, כן? זה כתוב בירמיהו, פרק ל"א פסוק ב'. למה רחוק, רחוק מהשכינה? אלא בשביל שכך צריך להיות, עד שטוהר המקדש. אז לכן, מרחוק השם נראה לי. ועם כל זאת, למרות שבאמת כביכול הקדוש ברוך הוא מרחוק השם נראה כביכול השכינה, בפנים הכל בטהרה עליונה עומד. למעשה, מבחינה חיצונית זה נראה כאילו מרחוק השם נראה לשכינה, אבל באמת באמת מבפנים הכל עומד בטהרה, והקוד של הוא מאיר לשכינה מבפנים, כן? זה נראה, כן? לפיכך, לפיכך נראה לי. מה זה נראה לי? נראה לשכינה, כן. לה ולא, לשכינה ולא לעולם. אם תאמר שבגלל שהוא רחוק, הוא עזב את השכינה, אם אתה אומר לא, כן, כמו שמרחוק השם נראה לי, אז הוא כביכול השם עזב את השכינה, לא כך, אלא הקדוש ברוך הוא לא עוזב אותה לעולמים. וזהו מה שכתוב, כן, אני צריך להבין, השכינה זה נשמת כנסת ישראל. ולכן כשאנחנו מדברים על זה שהקדוש ברוך הוא לא עוזב את השכינה, הוא לא עוזב את נשמת כנס ישראל לעולם. הוא, כביכול אה, מבחינה חיצונית זה מרחוק השם נראה לי, אם תאמר שהשם עוזב אותה אז לא. זה סתירה גם כן, סתירת לחי לכל האומות שאומרים שהוא עזב את ישראל, אלא הקדוש ברוך הוא לא עוזב אותה לעולמים אומר הרמח"ל. וזהו מה שכתוב, האלוהי מקרוב אני. הרי אני אלוהים מקרוב, כן, נאום אדוני, ולא אלוהים מרחוק. שבשעה שחטאו ישראל ונמסרו בידי הסדרה אחרא להוציאם לחוץ לארץ מחוץ לארץ הקודש, אז חשבו ישראל שהקדוש ברוך הוא לא משגיח עליהם עוד. לפיכך בא הנביא ירמיהו והוא מקדים לפני היציאה לגלות ואומר להם האלוהים מקרוב אני, כן? שתדעו שלא, אני אלוהים מקרוב. ולמעשה הקדוש ברוך הוא לא עוזב את כלל ישראל לא עוזב את השכינה הקדושה. כן, הנני מושיח, אה, אה, והרי כתוב, הנני מושיח מרחוק, כן? אז מה זה הנני מושיח מרחוק? מה זה מרחוק? אם תאמר שהקדוש ברוך הוא לא יבוא להקביל את המלכה, את השכינה, לא כך. אלא מושיעך מרחוק, כלומר גם בזמן הגלות הוא יושיע אותה. כן, ענייני מושיעך מרחוק, שאפילו בזמן רחוק, או אפילו בזמן הגלות, הקדוש ברוך הוא בא ומושיע אותה, בגלל שכל אותו הזמן שהיה רחוק, למרות שהיה רחוק, היה מאיר לה. הרי מתוך כך נתחזק בו כדי לא להיות נעזבת. מתוך כך נתחזק בו. והשכינה התחזקה, כמו שבמסתרים הקדוש ברוך הוא לעולם לא עוזב את השכינה, והוא מאיר לה גם בגלות. וישראל מקור... מקורבים... מקורבים, מקרבים, מקרבים המלך לשכינה בהרבה קירובים. אנחנו, כשאנחנו פועלים עם תורה ומצוות, אנחנו מקרבים את הקדוש ברוך הוא לשכינה. כמו שבמסתרים היא קרובה, אבל אפילו בגילוי. ואיך אנחנו עושים את זה? על ידי שלוש אותות. אות אחת, שלוש אותות, כן, בעוד תפילין, ועוד שבת, ועוד ברית. ואומר הרמח"ל גם בציצית. אז בתפילין, כיצד? מכיוון שתפילין של יד זה כנגד השכינה, ותפילין של ראש, זה למעשה זה כנגד הקדוש ברוך הוא. וכשאנחנו קושרים אותם, אנחנו מייחדים אותם, ומחברים אותם, אנחנו מקרבים את הקודש הבריחו לשכינה. כן, שימני כחותם על ליבך, כחותם על זרועך, כי עזה כמוות אהבה. כן. ושדי שמו, כן, הקד... כן הקדוש ברוך הוא מחברם. אה... סליחה, חברה. אה... אה... הקדוש ברוך הוא, אה... הקדוש, אה... ש... השם שין דלידיוד מחבר אותם. כן? הקדוש ברוך הוא, את הקדוש ברוך הוא שכינתי כאחד. באופן הבא, שין של, של, של תפילין של ראש, זה יש לשלוש, לש, לשין יש שלוש, כביכול, זרועות, אז למעשה זה כנגד שלושת האבות. בסוד של זכר, זה של ראש. כן? ובתפילין של ראש יש גם כן את הדלת מאחורנית, אגב, רק שנדע טיפה יותר. אז באמת, יש, אין, אין שום מקום שאפשר להיכנס לתוך המוח, כי למעשה המוח הוא סתום מכל הכיוונים עדי עצם, וגם מעל העיניים, בסיס הגולגולת, שחוסם מכל הכיוונים. יש רק מקום אחד, שזה הדלת, שזה כאן, מאחורנית, מקום הדלת, שזה, שזה בעצם הפתח להיכנס, כן? זה גם כן נקרא נתיב, לא ידעו עיט, כן? אבל למעשה... Uh, הדלת הזאת זה דלת, כן? בדיוק שם נמצא, רק לידיעה יותר כללית, המרכז הקרדיו-וסקולרי והרספירטורי, כן? למעשה גזע המוח נותן את הפקודה על הלב, נותן את הפקודה למערכת הנשימה, להתמלא ולהתרוקן, להתמלא ולהתרוקן. אז למעשה שם הדלת נמצא ממש בקשר תפילין לגזע המוח מאחורה. Uh, למעשה גם כתפילין של ראש בו צריך לזכור שיש לנו ארבעה בתים במוח, יש לנו המוח הגדול הוא המוח הגדול ומוח הקטן, המוח הגדול מתחלק לשניים, שמאל וימין, המוח הקטן מתחלק גם כן לשמאל וימין, חלק הגוף הימני שולט על פלג הגוף השמאלי, וחלק הגוף, המוח השמאלי שולט על פלג הגוף הימני, זה בהצלבה. כן, זה ארבעה בתים של תפילין, שיש בתפילין של ראש, ארבעה חלקים, אבל יש גם כן ארבעה תדרים. כן? של uh, הרבה סוגים של גלי מוח, וזה גם כן כנגד ארבעה פרשיות, יש את גלי אלפא, גלי בטא, גלי גמא, גלי תטא. למעשה, כביכול גם צריך לזכור, יש לזה גם הגבלה לעניינים של העולם שלנו, אבל בעצם אנחנו, מדובר כאן על דברים הרבה יותר נשגבים, כי בסופו של דבר אנחנו פה קושרים את כות שבריך וושכינתי. סימני קח אותם על ליבך, קח אותם על זרועיך, כי עזה, כמה ותאווה. עם ישראל במעשיהם קושרים ומעוררים את הקודש הבריחו להתחבר אה, עם השכינה הקדושה. אה, כן, אז אמרנו שיש לנו את הדלת שזה, שזה, יש לנו את השין על תפילין של ראש, יש לנו את הדלת מאחורנו בקשר תפילין, ויש לנו את היוד שנמצא ממש על התפילין של יד. אז יחד זה יוצא שם שדי, שם קדוש, שהוא מחבר, כן. שם ד' בקשר מצד של השכינה, להתחבר כאחד, תפילין של יד מצד של השכינה. ושם יש י' בסוד של הזכר, להתחבר אחד באחד, להתקרב אחד לגבי אחד. מה זאת אומרת? יש לנו תפילין של ראש, שזה מבחינה של כביכול קודשא בריחו, יש לנו ש' וד', הד' זה השכינה שהיא מחוברת כביכול לזכר. ואילו בתפילין של יעד, שזה בעצם מבחינת כביכול השכינה, כביכול המלכות, כביכול ענוק בה, אבל יש בה את הבחינה של הזכר שכלולה בה, שזה בעצם היוד של קשר תפילין. אז כך שהזכר, הנקבה כלולה בזכר על ידי הדלת של התפילין, והזכר כלול בנקבה על ידי היוד של קשר תפילין. להתחבר אחד באחד, להתקרב אחד על אחד. ליחדה הקוד שבריך ושכינתה, כך אנחנו אומרים לפני כל קיום מצווה שאנחנו עושים, ליחד קוד שבריך ושכינתה. עכשיו, כיצד אנחנו עושים, מייחדים אותו בציצית? באופן הבא, שיש לנו ד' ציציות, ארבע כנפות, כנגד ד' אותיות שהן הוויה, יו"ד קיי ואב קיי, המתחברות נגד הלב, אנחנו לוקחים בזמן קריאת שמע, אוספים אותן, ומחזיקים אותן כנגד הלב. בזמן של קריאת שמע, לחבר אחד באחד. שכתוב שימני כחותם על ליבך, אז זה מה שאנחנו עושים. אנחנו מייחדים גם כן את הקדוש ברוך הוא את השכינה, כביכול כביכול הלב מבחינת השכינה, וכן אנחנו מייחדים קודש אבריחו עם שכינתי. כיצד אנחנו עושים את זה על ידי קיום מצוות השבת? בעוד שבת באופן הבא, שנאמר בה על יצא איש ממקומו ביום השביעי. כאשר אנחנו לא יוצאים, לא, לא עוברים, שומרים את איסור תחומים בשבת ולא יוצאים מהגבול מה המותר, אז כן, אז על יצא איש ממקומו ביום שביעי, שבשאר כן, הימים כתוב, כן, לגבי שאר ימי החול כתוב, כן איש נודד ממקומו, אבל ביום השבת על יצא איש ממקומו, ואז הקרבה בין הקדוש ברוך הוא לשכינה נמצאת ודאי. צריך לזכור, אני אמר משהו שהוא, הרמח"ל פה לא אומר, אבל משהו שהוא חשוב שנדע. מה העניין של, של השבת? הרבה פעמים אנחנו שואלים את עצמנו, וואו, הקב"ה רוצה שנשמור שבת? איפה זה ה... אנחנו מעידים עדות, בעצם זה שאנחנו נחים ביום השבת, אותי בני ובן בני ישראל, אותי לעולם. מה האות? האות הוא שכשאנחנו שובתים אנחנו בעצם מצביעים ברגליים. אנחנו בעצם מצביעים שאנחנו מאמינים באמונת חידוש העולם, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, חידש אותו, הוא מחודש, הוא לא קדמון, ושהוא ברא אותו בשישה ימים ונח ביום השביעי. אנחנו מאמינים באמונת חידוש העולם, בברוא העולם, ו, ולכן על ידי עצם זה שאנחנו נחים, אנחנו מעידים עדות, אותי לעולם, בני ובני ישראל, אותי, כן, אותי, בני ובני ישראל, אותי לעולם, כשיש אם עשה השם דשני את הארץ, והמשהו ישבוד בני נפש. וצריך להבין דבר אחד, תודה אה, דומה קטנה רק כדי שנוכל אולי להבין את זה טיפה יותר, תארו לעצמכם שישנו איזושהי עיר שבה עכשיו החליטו לעשות טקס גדול במרכז העיר, טקס המלכת מלך. ו... הנה הגיע איזה הלך שהוא בכלל לא קשור לעיר, הוא פתאום רואה איזה, רואה את כל המופע הגדול הזה של טקס המלכת המלך וגם הוא החליט לשבת שם ולראות מה קורה. ופתאום מכריזים שם כל מי ש... לא, לפני שההלך הזה מגיע, מכריזים שם ברמקול כל מי שמקבל על עצמו את מלכותו של המלך החדש, שיעמוד. היה אדם שהחליט לשבת. פתאום עובר אותו הלך והוא רואה אחד יושב וכולם עומדים ופתאום מחליטים להוציא את ההוא שיושב להורג. למה? כי הוא מורד במלך. אבל הוא לא יודע את זה. הוא רואה בן אדם יושב, מה, בגלל שהוא יושב על כיסא אנחנו מוצאים אותו להורג? הוא לא מבין שבעצם זה שהוא ישב על כיסא הוא מחה כנגד מלכותו של המלך החדש ובעצם הוא בא ומורד במלך. כן, בעצם השבת, אנחנו מעידים, עצם זה שאנחנו שובתים בשבת, אנחנו מעידים אה, עדות שאנחנו מאמינים בבורא עולם שברא את העולם, אנחנו מאמינים בחידוש העולם שהוא לא קדמון, אנחנו מאמינים שקדמי הוא ברא את העולם בשישה ימים והיה לך ביום השביעי. ולכן אנחנו מעידים עדות בכך שאנחנו עושים את מה שצווינו כדי להוכיח את אמונתנו ואת נאמנותנו למלך. בתפילין אין מניחים אותם בשבת. למה? הרי, למה? שהרי שבת מחברת אותם, מחברת את הקדוש ברוך הוא ואת השכינה. אז ברגע שאנחנו אה, מחברים, מחברים על ידי השבת את הקודש ברוך הוא שכינתי, אז אנחנו לא צריכים את התפילין אה, ביום שבת. את הקדוש ברוך הוא ואת השכינה. ולא ייראה פגם באות זה. ואם תאמר, אז אולי גם ציצית לא נשים בשבת. למה? מכיוון שגם היא עושה ייחוד, ואז אולי לא נתעטף בה בשבת. אלא בואו ראה תפילין, הם מחברים אותם, את הקדוש ברוך הוא השכינה ממש. אבל הציצית היא לא ממש מחברת, היא רק הארה שיוצאת מהחיבור שלהם. היא בעצם תוצאה הארה מהחיבור של הקדוש ברוך הוא השכינה. אבל התפילין הם מחברים, מח, מחברים עד לקיום תפילין את הקדוש ברוך הוא השכינה. גם השבת מחברת, ולכן כיוון שהשבת מחברת בפועל ממש, אז לכן לא צריך להניח תפילין בשבת. עוד משהו, בעוד ברית אנחנו גם כן מחברים את הקדוש ברוך הוא השכינה, באופן הבא, שמי ששומר עוד ברית, שהוא לא מכניס אותה למקום נוכרי טמא, אז הוא גורם לקרבה של הקדוש ברוך הוא. והשכינה. צריך אבל להבין מה כביכול, כביכול מה, מה העניין, צריך לה אנחנו צריכים להבין דבר אחד, עם ישראל הוא עם מיוחד. אנחנו הבנים האותנטיים של אדם וחווה, של... וכל השושלת של ומראה ומראים את הייחוס של עם ישראל, שהם בני אברהם, יצחק, יעקב, נוער, כל הדורות לפני כן, עד אברהם אבינו ומאברהם אבינו הלאה. השבטים, עם ישראל הם הבנים האותנטיים של אדם וחווה, הם לא התערבבו ולא הזדווגו, לא עם שדים, לא הזדווגו, לא עם אה, מלאכים נופלים ולא עם חיות והם נשארו אה, אה, ולא התערבבו עם עמלק ולכן אה, ראיסם חריב ילבל את האומות ובאמת עמלק התערבה בתוך כל האומות האחרות אז, אבל למעשה עם ישראל נשאר העם האותנטי של, של בראשית, כן? שברא הקדוש ברוך הוא. לכן אסור לנו להתערבב עם הגויים. אנחנו חתומים לחותמו של הקדוש ברוך הוא, בעוד ברית, ואסור לנו להכניס את העוד ברית למקום נוכרי טמא, שכן? אז, אז מי ששומר את, את, את אות הברית הזאת שלא להכניס אותה במקום נוכרי טמא, גורם לקרבה של הקדוש ברוך הוא והשכינה הקדושה. ומי שפוגם אותו ברית, חס ושלום, כאילו מפריד אותם. ועליו כתוב, בגדה יהודה ובעל בת אל נכר, כמו שכתוב בספר מלאכי, פרק ב', פסוק יא. משום שחוטא הזה דומה למי שלקח עצה למרוד במלך. עצם זה שאדם בא והולך ובועל בת אל נכר, הוא בעצם מורד במלך, הוא חתום. בחותם של הקדוש ברוך הוא, יש לו חותם בבשרו, עוד ברית, כן, שהקדוש ברוך הוא כרת ברית עם אברהם אבינו ועם בניו אחריו, שישמרו על קדושת הברית ולא יתערבבו עם האומות האחרים, אלא יישמרו וישמרו על הקדושה ועל הטהרה. ובעצם זה שהוא בא ועושה מעשה הפוך מהציווי האלוקי, הוא מורד במלך. לפיכך, יחרט אדוני לאיש אשר יעשנה, ער ועונה מאוהלי יעקב. זה גם כן פסוק שמופיע במלאכי. שני, שני אוהלים, מה זה אוהלי יעקב? שני אוהלים, אוהל השכינה ואוהל כלל ישראל. משם הוא נעקר. שנאמר בהם, מה טוב הוא אוהליך יעקב. שני אוהלים, אוהל השכינה ואוהל כלל ישראל. אבל... בכלל אותו החוטא שהפריד מהם מהשכינה ומכלל ישראל, האו, הקדוש ברוך הוא, כן, הוא הפריד את הקדוש ברוך הוא מהשכינה ומהקדוש ברוך ומעם ישראל, שהיה ראוי להתחבר בהם, אבל מי ששומר את הברית, נאמר בו, ישראל עם קרובו. כן, מה זה עם קרובו? למה עם קרובו? אלא עם שמקרבים לו את הקדוש ברוך הוא לשכינה. עם קרובו של הקדוש ברוך הוא. הם קרובים אליו, אבל הם מקרבים אותו אל השכינה. מזווגים אותו עם השכינה, מייחדים אותו עם השכינה. שהרי בכוח של ברית מילה שיש להם, הם יכולים לתקן את התיקון הזה, כן. אבל שאר האומות, כתוב, לא עשה חן לכל גוי. אז לכן, אין, הם, הם לא חתומים. בעוד ברית, גם, גם הישמעאלים שעושים ברית מילה, הם עושים מילה בלי פריעה, וגם זה לא, ומל ולא פרה, כאילו לא מל, ולכן זה לא נקרא חותם, חותם האמת, הקדוש ברוך הוא. ובגלל המילה שיש לישראל, שורה הקדוש ברוך הוא עליהם, ונמצא קרוב לשכינה, והמילה היא סוד של הקורבן, קורבן מקרב, אשר בא יהודי שחטא, ובא ומקריב קרבן חטאת הכהן, מקריב אותו אל הקדוש ברוך הוא, על ידי הקרבן. לכן, תמיד תמיד המספר 7 מסמל את הטבע, המספר 8 מסמל את המעל הטבע, והמספר 7 וחצי, או 75, מסמל את הכהן, לכן הכהן בגימטריה זה 75. תעשו כ' ועוד ה' אה, כן? זה 25, ועוד נון, שזה 50, אז סך הכל יוצא 75. למה? כי הוא בין ה-7 ל-8, הוא בין ה-70 ל-80. כי ה-80 זה מעל הטבע, או ה-8 זה מעל הטבע, וה-7 זה טבע. כן, 7 כפול 7, טבע כפול טבע. הכל קשור, כל הטבע קשור במספר 7. אם זה שבעה ארצות, זה שבעה כוכבי לכת, זה עוד הרבה דברים אחרים. אם יש שבעה ימים בשבוע, מחזוריות של, של שמיטה ועוד הרבה דברים אחרים. והמילה היא סוד של הקורבן, ודאי, המקרב את כל אותם האותיות כאחד. איזה אותיות? של ש"ד וי"ו, היא מקרבת אותם כאחד. לפיכך, שמחה היא לפני המלך ושמחה להכל. באותו זמן של הייחוד כתוב יהי כבוד אדוני לעולם וזו השכינה, ישמח השם במעשיו זה הקדוש ברוך הוא. הוא פסוק מפורש על ידי הרמח"ל, יהי כבוד השם לעולם זאת השכינה, כן, כבוד השם לעולם, ישמח השם במעשיו זה הקדוש ברוך הוא. כאן אנחנו הגענו לסוף התיקון השלישי של הרמח"ל. רק אני מודה לכם על ההקשבה, יישר כוח, ובעזרת השם ניפגש בתיקון הרביעי ונמשיך, ש... שקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בעזרת השם לזכות להעביר עוד תיקונים ועוד תיקונים ולקרב את עם ישראל לגאולה כמה שאפשר. תודה רבה לכם, שבוע טוב.